בפייסבוק, אני כאן באייפד סנטר, פה בדיזינגוף סנטר. יש פה מלא אייפדים, The New iPad, האייפד החדש, מלא מכשירים שאפשר לשחק בהם. יש פה שורה של אייפון 5 שעוד מעט אני אציג אותו במהלך הסרטון, וזהו, בואו אחריי. זה אייפון 5. אוקיי, אנחנו כאן באייפד סנטר, בדיזינגוף סנטר, ויש פה גם את האייפון 5. נעשה עליו מבט קצר. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה הרבה פונקציות חדשות. למשל המצלמה שהשתפרה, למשל את אפשרות הפנורמה. בוא ננסה לעשות פה. הנה יש לנו פה תמונת פנורמה, כמו שאתם יכולים לראות. עכשיו כן, האייפון יותר גבוה, יותר דק, הרבה יותר דק, ומבט מאחורה. והנה הכבל החדש, מבט מהצד ומלמעלה. והנה גם אפשר לראות שהכבל של האוזניות הוחלף אחורה, הוא עבר אחורה. זה בעצם iOS 6. גם הטלפון חדש, אייפון הרבה יותר מהיר, יש לו LTE החדש של אפל. האוזניות החדשות לא פה באייפד סנטר, הם יגיעו בקרוב. במפות גם יש את והנה גם הפונקציה החדשה, ה-3D Buildings Flyover. זה בעצם שאפשר פשוט לעבור בין הבניינים. בינתיים זה תומך רק בניו יורק ונראה לי גם בלוס אנג'לס, ובקרוב זה יתמוך בערים אחרות. ואין את האפליקציית יוטיוב. יוטיוב היא לא אפליקציה של תמונה בתוך ה-iOS 6, אבל אפשר להוריד בחינם מהאפסטור את האפליקציה של יוטיוב. יש פה אפסטור חדש. זהו, בעיקרון זה האייפון 5, מסך יותר גדול. פה אתם יכולים לראות את הפרינס פינגרס שומרים על המסך האחורי, ואת הפלאש החדש, מיקרופון פה, סירי. אבל זהו, בעיקרון זה מה שיש באייפון 5. וגם שכחתי, מצלמה קדמית שהיא HD עכשיו, 720p HD. וזהו, המצלמה האחורית אותו דבר כמו האייפון 4S, אבל היא השתפרה, היא עכשיו יכולה להכניס עוד אור במצבי חושך קשים. זה מה שיש באייפון 5.